בעולם של אבק ופיות. תגיד אחי, מה השעה? יש לי משמרת בנוודים נראה לי. כשהשעות הן לא יותר מרחובות. יונתן ג'ון בבלי היה דלוק. יש אחד עם כיוון. אחי, אתה צריך כיוון לשעה? לך, לך לקורוקו, לך. מה זה, סליחה? לקורוקו, לך לקורוקו. קומה? קומה? קורוקו, קורוקו. מה זה, מה אתה רוצה ממני, ילד? נו, לך לשעון השמש.